בזמן שססילה טלי וכפיר אוחיון נלחמו ראש בראש מי מהם נשאר בנבחרת, החברים התקשו להתמודד עם הלחץ. מתמודדים עם הלחץ של ההדחות? את האמת זה מבאס, יש אנשים שבכל זאת התחברנו וזה חבל. זה צובט בלב, זה לא פייר. שבוע לשבוע זה יותר כואב, למה אנחנו מתחברים אחד לשני מהר. זה לא חברים לכוכב נולד, זה חברים לחיים. גם השופטים התקשו להישאר אדישים מאחורי הקלעים. זה מרגש, זה לעתים עצוב, ולפעמים זה בנקודה, לא בחרת השיר הנכון. אל תפריע לי בבקשה. היום הייתה תוכנית מרתקת, מבחינתי היה המון אקשן. וגם בשידור עצמו. צביקה אמר שהיום לא מכניסים בובוזלות לאולפן, נראה לי שאחת התחמקה היום. מי לדעתכם צריך ללכת הביתה היום? כפיר אוחיון. אני גם חושב שכפיר סיים היום את ה... כפיר היה הכי פחות טוב היום. גל? אם זה בדיוק על סמך הביצוע, זה באמת כפיר. אבל הקהל חשב אחרת. מי שעוזב אותנו הערב היא ססיל. ססיל הפכה ברגע אחד להיסטוריה, כשהיא משאירה את השופטים והמנחה המומים. שמי, אני מאוד מופתע. אני חשבתי שאת תישארי איתנו עוד הרבה זמן. מפתעה גדולה היום שססיל הלכה. לא מכן שעברתי. חצמך הביצוע הזה, כן, אני חושב שהייתי פחות רחוק. אני חושב שגם השופטים וגם אנחנו חשבנו שססיל תגיע יותר רחוק. גם אני מודה שאני מאוד אהבתי את הדואט של ססיל ושל בת. אני חושב שהם העיזו, שהם הלכו על בחירה לא obvious, לא על המקום הבטוח. וקצת התבאסתי שנגיד השופטים לא העריכו את זה מקצועית. זמרת אדירה. זמרת באמת טובה, אולי קצת בומבסטי, קצת יותר מדי. אתה לא יכול להתעלם מזה שיש לי יכולות קוליות מדהימות, מדהימות. אבל איתי יהיה בסדר. אבל דווקא אתלי התמודדה בגבורה וזכתה לתמיכה מהקהל. אני מרגישה, כשאני רואה את זה, אי אפשר להרגיש לא טוב, באמת, אני באמת נהניתי, זה משחק, ועכשיו אני ממשיכה בתחום שלי, זה באמת היה ניסיון מעולה. ההצגה חייבת להימשך, והשופטים ממשיכים כל אחד עם הפייבורית שלו. יש לי פייבוריטית אחת, זה בסוד. אין לי פייבוריט, אבל אני מאוד נהנית. יש לך פייבוריט כבר? כן, מיכאל, הבן שלי. אבל לצערי הוא רק בן 12, עוד לא בנבחרת. לאט לאט, הוא גם הגיע. כן, יש לו זמן. כוכב נולד, כמה אמרנו זה? 14? אנחנו נחכה ונמתין למיכאל, כוכב נולד 14, אני בטוח.